אנחנו נמצאים פרשת בשלח, פרשת בשלח, שבת שירה. ויהי בשלח פרעה את העם, ולא נחם אלוהים דרך ארץ פלישתים. קרוב הוא, כי אמר אלוהים פן ינחם העם באותה מלחמה, ושבו מצרימה. תראו כמה אנחנו יכולים ללמוד בפרשה. הפרשה מלמדת אותנו, בתחילת הפרשה היו פרשיות שאדם יכול להתחזק בהן ולהתרומם גבוה גבוה. ויהי בשלח פרעה את העם, ויהי זה צער, ויהי, ויהי. המדרש אומר, יש כמה אנשים שאמרו ויהי, כשעם ישראל יצאו ממצרים. ויהי בשלח פרעה. קודם כל, ויהי, אומרים, שפרעה, המדרש אומר, פרעה אמר ויהי. ויהי בשלח פרעה את העם, אוי ששלחתי את העם. למה? מה קרה? אתה שלחת אותם. המדרש אומר בשיר השירים, אומר משל למה הדבר דומה. איזה אדם אחד, הייתה לו איזה שדה שהוא לא הצליח להתפטר ממנה. זה שב לו על הנשמה, מה שנקרא. שבוע הייתי אצל בן אדם, והיה לו כמה דברים שהוא קנה אותם, כנראה לפני איזו תקופה מסוימת, והוא לא צריך אותם, דברים חדשים, אבל זה עמד לו כמו קוץ בגרון, חפש להתפטר מזה. ואני באתי ובדיוק נכנס אצלו מישהו שהוא כנראה התעניין בזה, והוא אומר לו, למה תיקח שניים? תיקח ארבע. מצא חן בעיניו, אותו בן אדם, הקליינט הזה, לקח, אולי אתה רוצה גם מהסוג השני? כן, נתן לו. בקיצור, הוא רק נסע, אחרי שזה כבר היה בפגש. איזה שמחה הייתה לו בזה על הפנים. וואי, איזה עושר. כל הבינם? מה פתאום, קיבל על זה כמו שצריך. קיבל כסף, והוא, אוש, אתה יודע מה זה, הצלחתי להתפטר מזה. עשיתי את העסקה של החיים, כך הוא אמר לי. אתם יודעים, פרעה, כשהיה לו את עם ישראל, מה הוא ידע? אלה ילכו לקושש להם קש וטבן, מתכונת הלבנים, זה מה שהם היו עושים, זה מה שהוא העלה להעביד אותם, זה מה שהם שווים, ככה בעיני פרעה. זה כמו אדם שהייתה לו איזה שדה זיבורית. הוא לא ידע בכלל לעבד אותה, השאיר אותה ככה, עמד לו כמו קוץ בעיניים, מתי יבוא יום ואני אתפטר ממנה? לימים, אמר מישהו ליד השדה, אומר לו, תגיד לי, כמה אתה רוצה למכור את השדה הזאת? אמר לו, תן מחיר ברצפה, רק תיקח. נתן לו. כשאותו בן אדם קנה את השדה, הביא אנשים ופועלים שיעבדו אותה, שיעשו כמו שצריך, אלה עבדו את השדה, שיפצו אותה, עשו הכל בכל מכל כל. בן אדם חפר שמה, מצא שמה איזה אוצר גדול, עבר שמה לימים אותו אדם, שיצור, אוי, מה עשיתי? איזה שדה מכרתי? כל האוצר הזה היה אצלי, ואני מכרתי את זה לשני, תראה מה שהוא עשה פה, בנה פה איזה מגדל גדול, מצא פה אוצר, מזכיר פה את המקום לאן איזה, תראה מה זה נכנס לו פה, ים כסף הוא עושה, כל זה היה בעיניים שלי, ולא ידעתי איך להשתמש בו. ככה פרעה, כל זמן שעם ישראל היו ברשותו, נבך, מה עשית איתם? איך לעשות את זה? שיבנו לו את ערי מסכנות לפרעה, פתאום את רעמסס. תראה מה שעם ישראל יוצאים 600 אלף רגלי הגברים, לבד מטף, כולם יוצאים בסדר מופתי, בלי דחיפות, עושים חסד אחד עם השני, כולם מסודרים בדגלים, תראה את עם ישראל איך שהם מסודרים, אתה יודע מה שיש לך, מה שהיה לך ביד ואתה בזבזת אותם? זה ויהי בשלח פרעה את העם, התחיל לצעוק וי, וי, אוי לי, מה עשיתי? ככה זה. הרמב"ם אומר באיגרת שפרעה זה רמז ליצר הרע. ויצר הרע נמצא אצל האדם, והאדם יושב על מרבצים של יהלומים, יושב על יהלומים. אם אתה רק תדע לך על מה אתה יושב, אתה יודע על מה אתה יושב, רק ויהי בשלח פרעה את העם. כשבן אדם מגיע אחרי 120 למעלה, אז הוא רואה, וואי, תראה לאיפה יכלתי להגיע, תראה לאיפה הייתי יכול להתרומם, עם מצווה אחת כמה הייתי יכול להתרומם. ואז בן אדם אומר, וואי, אשרי מי שחכם פה, לא יחכה לשם ויגיד, וואי, וואי, אנחנו אומרים פה וואי. אומרים פה וואי, איך אומר בן איש חי? אומרים וידוי, וידוי זה דו וואי. דו וואי, דו בלועזית זה שתיים. וואי, זה 16,
אומרים פעמיים דו וי, זה הווידוי, יוצא לנו מזה לב. פעמיים 16 זה 32, לב. ככה תעשה את הלב שלך, לב טהור, ברא לי אלוהים, ברוח נכון, חדש בקרבי. זה החוכמה, פה להגיד את הווי, לא לחכות להגיד שמה, אדם שזוכה, אדם שלא מחכה, תחטוף, תזכה. זה פירוש אחד ווי. אבל אומרים ש... היה אומר את זה אדמו"ר מבעלז. כשעם ישראל יוצאים ממצרים, שנה שלמה הם ראו את כל המכות. אתם יודעים איזה מכות היה שם. וזה היה כל כך, כל כך יפה לראות את המכות. אומרים שהחפץ חיים, פעם מישהו שם נכנס ליד, עבר ליד החדר שלו, שמע אותו צוחק, ככה בקול. הוא נכנס לחדר, אז הוא רואה שאף אחד לא שם. אז הוא אומר, מה הצחיק פה את הרב? אז הוא אמר לו, אני פשוט דמיינתי, איך זה היה שכל החרטומים ככה ישבו במצרים, וכתוב שהם לא יכלו לעמוד מפני משה, כי בא אני המשחיל. לא יכלו החרטומים לעמוד לפני משה. אני מקווה ישחיל. אני דמיינתי איך זה היה. אז זה היה ככה. כשבן אדם התחיל השכן לגרד לו, אז הוא אומר לחבר שלו, מה, תשמע, גרד לי בגב. תגרד לי. אז הוא בא לגרד לו, אבל גם הוא עצמו מגרד לו, אז הוא בא לבקש מעוד אחד, תעשה לי, תגרד. אבל גם הוא מגרד לו, זה כמו חכמי חלם. הם אחד מגרד לשני, בסופו של דבר הם צריכים לעשות ככה עיגול, שכל אחד מגרד לשני, ככה הם עושים. והחרטומים ישבו ככה במליאה של הממשלה שלהם שם במצרים, והם מגרד להם, לא יכולים ככה, אז הם אמרו, טוב, אנחנו ניכנס פה לאיזה חדר צדדי, לעמוד להתגרד, לשפשף, לשפשף, אך, כולו מתענג על הגירודים. אז החפץ חיים אמר, כל כך נהניתי מהדמיון הזה, כל כך, אז צחקתי. זה היה, אומרים על יחזקאל לוינשטיין, שנכנס אליו פעם, נכנסו בחורים לחדר שלו, אז הם ראו שהוא היה לו ככה שולחן ארוך, והוא שם ספסלים מפה, ספסלים מפה, והוא עובר ככה באמצע. הוא אמר, מה קרה לך? אז מה אתה רואה היום? הוא אמר, אני מדמיין איך הקראתי עם סוף. אני צריך לדמיין, שלא סתם תקרא, תקרא, תחיה את האמונה, תדע לך, זה היה, כולך ככה מוקף במים, ואתה הולך וקפאו תאומות בלב ים. תתרומם, תדע לך, אתה יכול. אבל עם ישראל, אחרי כל מה שראו שם, עוד היה מי שיגיד שפרעו שלח את העם. זה הווי הכי גדול. ווי היא שאומרים בשלח פרעו את העם. פרעו שלח את העם. השם שלח את עם ישראל, השם הוציא אותנו ממצרים. פרעו לא, מסכן מת. הוא, הזוהר הקדוש אומר, שבליל מכת בכורות, פרעו לקח איתו את החרב שלו, הלך לכל היועצים שלו שאמרו לו לא לשלוח את עם ישראל, התחיל להרוג אותם. למה אמרתם לי לא לשלוח את עם ישראל? מה אתם רוצים שאני אמות? אז אחרי כל הניסים הנפלאות האלו, עוד יבוא מישהו ויגיד, ויהי בשלח פרעו את העם. זה פרעו שלח את העם, זה הווי. איך לדעת? הרמב"ן אומר ש... כשפרעו שלח, כשפרעו רדף אחרי עם ישראל, הקדוש ברוך הוא אומר למשה, וחיזקתי את לב פרעו והרדף אחריהם. הרמב"ן אומר, הפלא הזה גדול יותר מכל המכות. וכל המכות זה פלא פלאות. הדם, הצפרדע, הערוב, הכינים, הכל פלא. אבל תדע לך, הפלא הזה שפרעה קיבל דם, צפרדע, ערוב וכולי, מכת בכורות, קיבל הכל, ועוד יש לו את הטיפשות הזאת ללכת ולרדוף, תגיד לי, מה אתה עושה? איפה השכל שלך? זה פשוט אין שכל. זה נגמר. אין שכל. אבל פרעה לא היה טיפש. כתוב פרעה שהיה מכשף גדול, פרעה היה חכם גדול, ראש המכשפים, ככה הזוהר הקדוש אומר עליו. פרעה היה טיפש, רק מה? ככה זה. ואני אחזק את לב פרעה, והכבדתי את לב פרעה, והיא כבדה לפרעה וכל חילו. הקדוש ברוך הוא עושה דין ברשעים, הוא מתייקר, הוא מתכבד. הוא ככה נהיה מרומם על כל ברכה ותהילה. תדע לך, אני פה הבעל הבית, אני הבוס. כשאני רוצה, אני גם אשנה לו משהו בפיוז שם בשכל, והוא ירדוף אחרי עם ישראל, אחרי שהוא ראה שהקדוש ברוך הוא שמושל בהכל, ביבשה, באוויר, בים, מושל, והוא ירדוף אחרי עם ישראל. איך? אל תשאל שאלות, תדע לך. תלך עם הקדוש ברוך הוא, לא תצטרך לשאול שום שאלות. המדרש אומר, אז ישיר משה ובני ישראל, אז ישיר משה. אומר המדרש, אמר לו משה להקדוש ברוך הוא,
אז ישיר. למה אמרו אז ישיר? צריך להגיד אז שר, לעבר. למה אומר אז ישיר משה? אומר המדרש, אמר לו משה לקדוש ברוך הוא, אני חוזר בתשובה. מה משה צריך לחזור בתשובה? אמר לו משה לקדוש ברוך הוא, כשאתה שלחת אותי לפרעו, ופרעה הראה לעם הזה, אז אני באתי אליך ודיברתי איתך לשון קשה, וישוב משה אל השם ויאמר, השם אלוהים, למה הראות על העם הזה? ולמה זה שלחת לי? ומאז באתי אל פרעה לדבר בשמך, הראה על העם הזה, ועצה לא הצלת את עמך. אז אמרתי, ומאז באתי אל פרעה, אמרתי את הלשון הזאת, ומאז באתי אל פרעה. אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, חכה חכה, אתה תראה את אשר יעשה לפרעה, וביד חזקה ישלחם, וביד חזקה יגרשם מארצו. אז באמת אנחנו כבר יודעים את התוצאה שכל מה שהקדוש ברוך הוא יכביל עליהם זה בשביל לזרז אותם, למהר לשלחם מן הארץ. כי אם לא, אז קושי השעבוד לא היה משלים, לא היה קושי לשעבוד. אז הם צריכים להישאר 410 שנה. אבל כאן קושי השעבוד השלים למניין. אז תראה שכל מה שהקדוש ברוך הוא עושה זה רק להמתיק את הגלולה. זה בשביל שתצא יותר מהר. אמר לו משה לקדוש ברוך הוא, אני, זהו, הבנתי. נתת לי שיעור מאז שאני אמרתי לך שמאז באתי אל פרעה לדבר בשמך, אז אני אומר לך, שמע, מה אתה עושה? ובאמת, כל מה שעשית זה היה לטוב. מהיום תדע לך, אז ישיר משה. אני מהיום שר על כל מה שאתה עושה. כל זה שעות עשר, שם השם יקרא. צרה וידו נמצא, ושם השם יקרא. מה שתעשה לי, אני שר לקדוש ברוך הוא. אני אף פעם לא בא בטענות, לא בא בטרוניה לקדוש ברוך הוא. זה אדם שהולך עם הקדוש ברוך הוא, בן אדם שהולך עם האמונה, בן אדם שמתרומם. אבל צריך לדעת שהכוח הזה של פרעה, הכוח הזה של הסכלות, זה כוח שנמצא באדם, וזה כוח שצריך להילחם איתו. מה שהרמב"ן אומר על פרעה, שפרעה ראה את כל הניסים, ואת כל הנפלאות, והמופתים, ועוד היה לו את השטות הזאת, השיגעון הזה, ללכת ולרדוף אחרי עם ישראל, מה, אתה לא רואה? לא רואה. על צ'פשף את העיניים, אתה לא רואה? לא רואה. מה אתה רואה? אז היה פה, כל הנערות נהפכו לדם. אז מה אתה רוצה? מה זה אמרו? מה, לא קרקר לך משהו בבטן? לא רק לי, אבל לכולם קרקר. כן, אבל היהודים לא. זה היה שבוע, נגמר, הלך. אחר, אתה לא מבין שיש פה מישהו אחראי? מה, יש תפסיק, די, נו, מה אתה מדבר? היה איזה משגיח בישיבה, ש... יצא פעם אחת, אחרי כמה שעות בישיבה, יצא מהישיבה, היה צריך ללכת הבית, עצר מהמונית. אומר לו הנהג מונית, נו הרב, אולי כבר הרב יגיד לי משהו. אומר לו הרב, אני כמה שעות עכשיו מדבר. אין לי כוח. אולי אתה תגיד, נהג מונית, מה אני אגיד? אומר לו הנהג הרב, אתה יודע מה, יש לי סיפור, אני אספר לך. אומר לו, טוב, אני אשמע. אז אומר לו הנהג, הרב, והנהג לא שומר תורה ומצוות. אומר לו הרב, אני לפני כמה שנים הייתי בצבא, 3 שנים שירתתי בצבא. אומר לו בפעם אחת, היינו באיזה מבצע, היינו חיילים בשטח, בקושי שעתיים בלילה ישנו, אבל צריכים לישון, אין מה לעשות. הלכנו לישון, באמצע הלילה, אחד החיילים קם, נחש כרוך לו עליו. שמעת, תראה בו. לא יודע, לא יכול לראות, זה היה קרוב לראש, אתה לא יכול לראות. אז הוא לא ככה, הוא עומד ככה, לא זז. והקצין אומר לצלף, אתה תעמוד בעיקון, כשאני אומר לך לראות, אתה יורד. טוב, מחכה ככה. היה שם איזה חייל דתי, אומר לו, תגיד לפחות שמע ישראל. אז הוא ככה מסכן. אומר, שמע ישראל, הנחש על עקבו, עליו, והוא, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. סיים את הקריאה, שמע, הנחש ירד והלך. אומר לו הנהג מונית, הרב אתה יודע, החייל הזה, אחרי זה הוא נהיה כמוכם. הלך, חזר בתשובה, הלך לישיבה, משהו. אז הוא אומר לו הרב, אומר לו, נו ומה איתך? אמר, עליי הנחש לא היה. בן אדם צריך לחכות לנחש, השם ישמור. אתה רואה אבל, נכון, אתה רואה. רגע, אז זה נכון או לא נכון? למה לחכות לנחש? זה שיגעון של פרעה, אתה רואה? זה כוח עקשנות כזה שנמצא באדם. כוח עקשנות. הייתי לפני חודש בערך, הייתי באיזה ניחום אבלים. ישב לידי איזה קבלן, צעיר,
לא שנה תורה ומצוות. אני בדרך לא מדבר, לא דיברתי איתו. הוא פתח בשיחה. כבוד הרב, אני הייתי מאמין. אני גם עכשיו מאמין. אבל אתם מוסיפים כל מיני דברים. מה, לדוגמה, מה הוספנו? אבל אני מאמין רק מעשרת הדיברות. טוב, טוב, בסדר, עשרת הדיברות. שוייך, תאמין לזה. לא, אתם את כל התרי"ג מצוות שלכם מכניסים בתוך העשרת הדיברות. לא, אמרתי לו, לא, רק תעשה עשרת הדיברות. אמר לי, כן, שבת, מאיפה המצאתם את זה? אמרתי לו, שבת כתוב, זכור את יום השבת לקדושו. איפה זה כתוב? אמרתי לו, בעשרת הדיברות זה כתוב. נו, ו? מהשבת הזאת אתה תשבור את יום השבת לקדושו. לא, לא אמרתי, אתם מוסיפים. זה מוסיפים, לא תמידים ולא מוספים. זה כוח שנמצא באדם, רק מה? הגמרא אומרת במסכת יומא, בדף ל"ט, עבירה מטמטמת ליבו של אדם. עבירה גורמת אטימות בלב של האדם. ויש לנו מצוות מעשה מהתורה, הרמב"ן אומר, ומלתם את עורלת לבבכם. יש מצווה, כמו שיש מצווה לעשות ברית מילה, זה ביום השמיני ללידתו, יש מצווה למול את עורלת הלב. יש עורלה בלב, ובן אדם צריך למול אותה, לעשות לה איך, איך עושים ברית ללב, לעשות לו ככה. שבן אדם יתחזק במשהו, לוקח על עצמו משהו. תבדוק, מה עם התפילה שלי? מה עם ברכת המזון שלי? משהו. תדע לך שכל חיזוק שאתה עושה, זה מלתם את עורלת לבבכם. היצר לא רוצה לתת לך את זה. אז הוא משגע את הבן אדם, וכל עבירה ככה היא, כל חיזוק שבן אדם עושה, אז הוא מתקרב להשם. וכל חיזוק, כל חיזוק, אז הוא... אומרים, הגאון מבינה מביא את זה על הפרשה שלנו. כתוב שכשעם ישראל, ויבוא בני ישראל בתוך הים ביבשה, והמים להם חומה מימינם ומשמאלם. צריך לראות את זה בפנים. חומש. פעם כתוב חומה מלבב, פעם כתוב חומה בלבב. חומה, עיבב, וחומה, חומה בלבב זה כעס. למה פעם כתוב ככה, פעם כתוב ככה? יפה, אתה. מה, אתה יודע? אתה מבין שם? אני לא ראיתי מה שהוא אומר. אני לא משאר גם מבין לאומר, ראיתי את זה לפני הרבה שנים. אבל היום חשבתי על איזה משהו. כתוב, ויבואו בני ישראל בתוך הים ביבשה, והמים להם חומה, עין ו'. זה בפסוק כ"ב. בפסוק כ"ט, ובני ישראל הלכו ביבשה בתוך הים, והמים להם חומה מימינם ומשמאלם, פה כתוב חומה בלי ו'. אומר הגאון מווילנה, פשוט. תראה מה כתוב פה, ויבואו בני ישראל בתוך הים ביבשה. איפה הם באו? בתוך הים. הוא רואה ים, לא מעניין אותי. השם אמר ללכת, אני הולך. אתה בא בתוך הים, יהיה לך יבשה. ותדע לך, והמים להם חומה, עין בה, עליך לא יהיה כעס. אבל בפסוק אחרי זה כתוב, ובני ישראל הלכו ביבשה בתוך הים. הוא לא היה לו אומץ לקפוץ. אבל השם אמר ללכת, מה אתה דואג? אני לא הולך, אבל לא ראית דם, צפרדע, קינים, ארבע, עובדי ראשים, לא ראית את כל זה, לא ראית את הנס הכי גדול, והשם נתן את חן העם בעיני מצרים. אתם יודעים מה שהלך שם בפרשה הקודמת? הם הרי היו כל כך שונאים אותם, המצרים היו שונאים את עם ישראל. דופקת לה איזה גברת, ככה, אחרי שהם ראו המצרים שהיהודים שחטו את האלוהים של מצרים, דופקת גברת בבית של המצרית. אצל איזה אחת, פטמה אחת, היא פותחת לה את הדלת, והעיניים שלה ככה יורקות צנעה, והיא אומרת לה, יהודיה, פטמה, אני צריכה ללכת, את יודעת, אנחנו צריכים ללכת לעבוד את השם, ואת רואה את השמלות שלי, אתה לא מכובד, אני צריכה ככה כמה שמלות יפות. לא, אין לי. לא, אבל לפני כמה ימים היה כדי ללכת מכת חושך. אני הסתובבתי וראיתי, ופתאום היא ככה מסתכלת עליה, מה את רוצה? אני צריכה קולקציה של שמלות, אני צריכה כמה צמידים, עגילים, שרשראות, טבעות, והיא נותנת לה. בימים כתיקונה, היא הייתה טורפת לקחת את הדלת במקרה הטוב, ואומרת לה, תנשקי את המזוזה שאין לי בחוץ. אז תלכי לכל הרוחות, לא מתביישת. ופתאום,
היא נותנת לה, מה שהיא מבקשת היא נותנת לה. והשם נתן את חן העם בעיני מצרים, ויש אילום, וינצלו את מצרים. איך זה? איך הפלא הזה? השאלה זה צריך להחזיר. טוב, זה יש תשובה, אז זה לא הנושא עכשיו. אבל תראו שעם ישראל אחרי כל זה, ובני ישראל הלכו ביבשה בתוך הים. מי שעוד יש לו את ככה, אני לא מאמין, אני מחכה שיהיה לי יבשה ואז אני אלך. המים להם חומה, בליבה, חימה, כעס, עליו יש כעס. מה אתה מחכה? אתה לא מאמין? לפעמים יש בן אדם ככה, הוא לא מאמין. קודם שהשם ייתן, אחר כך אני אעשה. את השם לא מנסים. תעשה. אשליך על השם יערך, מה אתה דואג? מה אתה דואג? אל תדאג, תעשה מצווה, אתה לא תתחרט אף פעם. מי שעושה במצווה, אתה עושה דבר טוב, אתה לא תתחרט. תדע לך, בדוק ומנוסה. לפעמים בודקים אותנו משמיים, תתחרט, לא תתחרט. אין מה להתחרט מדבר טוב שבן אדם עושה. ממצווה לא תתחרט, אף פעם לא תפסים. היה פעם זה בחור אחד, בזמן החוזה מלובלין, לא היה לו כסף, היה צריך לנסוע לחוזה מלובלין. אז הוא הולך ככה ברגל, מדי פעם עוצרים לו אנשים, אומרים לו יאללה בוא תעלה לכרכרה, נקפיץ אותך עד הצומת הבאה. בזמנם זה לא עצמתי, זה ללכת בשבילים ובבוץ, בגשם. פעם אחת יעלו אותו איזה חבורת משכילים, לא שומעים תורה ומצוות, יעלו אותו. והם ככה צעירים, ראו איזה בחור כזה טלפון, החליטו לרדת עליו. חשבו שהוא יישב ככה בשקט ולא יענה להם כלום. אז הם יושבים ככה בצד, התחילים ללעוג לו, איזה אתה, כאילו, לאיפה אתה הולך? אתה חוזר מלובלין. אתה עוד מאמין במה שהוא אומר, אתה עוד מהדור הישן, חילק, יאללה, לך תתקדם, תשתדרג. אחרי שהם הוציאו את כל ה... ואנוכי פיניתי הבית, פינו את ההשפעה שיש להם בבטן שלהם, גמרו לדבר, אז הוא אמר להם, תגידו לי, אני רואה שאתם כאלה חכמים, אתם ממלאים מדי פעם כרטיס לוטו? בוודאי. אמר להם, כמה עולה כרטיס לוטו? אז היה עולה 3 רובל. 3 רובל, זה היה סכום כסף גדול, כמו תגיד 500 שקל. סכום. וכמה ההגרלה? 100,000 רובל. כמה הסיכוי שלך לזכות בהגרלה? חטלה. ובכל זאת אתה ממלא? ודאי. מה, אתה יודע, אם אני אזכה, אני מכפיד את ההשקעה שלי פי 33,000. ודאי שמשתלם לי. אבל אולי בכלל אתה לא תזכה, אתם כאלה חכמים. מה אתם בכלל הולכים לעשות? 3 רובל אתם זורקים לפח אשפה? מה אתה מדבר בכלל? זה לא לפח אשפה. אני משקיע. אולי אני אזכה, ואם אני אזכה, אתה יודע מה יהיה לי? אמר להם, אתם משקיעים, אתם את ה-500 שקל, את ה-3 רובל האלה אתם משקיעים, ואתם מסכימים שהסיכויים שלכם לזכות זה שואף לאפס, ואתם לא מוכנים להשקיע על דבר שהוא לנצח נצחים? מה, זה לא שווה השקעה? על לשמור את התורה, לשמור את מה שהשם מצווה אותנו, זה לא שווה השקעה? ללכת למלות את הרובלים האלה, שאולי תזכה ב-100,000 רובל, זה כן. אפילו שאתה יודע, אתה סתם שופך את הכסף שלך על העצים והערים ולא זוכה. ופה אתה אולי, אולי כן, אבל אולי אתה תגיע אחרי 120 ופתאום תראה שהכל אמת. מה יהיה? אני לא שווה, בסדר? לא אומר לך מהיום, אל תאכל, אל תשתה, תצום, תהיה כמו רבי שמעון במערה 13 שנה, תאכל חרובים ותשתה מים. לא. תאכל, תשתה, תהנה, אבל תקיים תורה ומצוות. זה לא שווה השקעה. זה. אבל זה ככה, זה הלב של הבן אדם, הוא צריך תמיד, תמיד לדרבן אותו. ונסיים בסוף, בסוף הפרשה כתוב, ויבוא עמלק, וילחם עם ישראל ברפידים. שרפו ידיהם מן התורה, זה אומרים רמז, הצורי אינו אלא שרח. הצורי זה אותיות היצר, היצר רע זה עמלק. היצר, מתי בא? שרף. שרפו ידיהם מן התורה. כשיש רפיון ידיים, אז היצר רע מגיע, משגע את הבן אדם. בן אדם צריך להתחזק בלימוד, ולדעת כמה בן אדם שווה. אתה יודע כמה מצווה שאתה עושה, כמה היא שווה. כמה לימוד שבן אדם לומד זה שווה לאין ארוך. רק אין לנו את הכלים, אנחנו לא מבינים ביהלומים כאלו. אבל אם היינו מבינים, כל אחד בעזרת השם
יבוא היום אחרי שנים ארוכות וטובות, רבות ונעימות, ויקבל את השכר המגיע לו. יש עתיד הקדוש ברוך הוא להנחיל לכל אחד ואחד, ולפי הצער, ככה השכר. הקדוש ברוך הוא בעזרת השם יזכה אותנו, שנראה עין בעין, שימחה שמו של עמלק. נזכה בעזרת השם לגאולה הקרובה במהרה בימינו אמן.